אני שמח לבשר שבפעם ראשונה בישראל שלווה נותנת קורס בישול בהנחיה של שפים מובילים. קורס שבסופו של דבר אנשים צעירים עם צרכים מיוחדים יקבלו תעודה שיאפשר להם להיכנס לשוק החופשי, לעבוד בתחום, להקנות להם עצמאות, והכי חשוב, יהיה להם שילוב אמיתי בחברה שלנו. שלווה! הם הולכים ללמוד את יסודות הבישול, הם למעשה מקבלים קורס מקצועי ברמה הגבוהה ביותר מטעם מכללת טעמים, ביחד עם שלווה. אנחנו נכנסים לתהליך הכשרה מקצועית רציני ביותר. כיום אנחנו פותחים עם 15 חבר'ה, בנים ובנות, עם תפקוד גבוה ויכולת להגיע להישגים ולהביא אותם להיות טבחים ואולי בעתיד גם שפים. מי יודע, אולי גם המישלן יום אחד יגיע. החזון הוא גדול, רחוק, משמעותי. אנחנו גאים שזה עוד נדבך אמיתי בתהליך השילוב בחברה ברמה הגבוהה ביותר. היום אני מתחילה חוג בישול שהולך להיות מעניין וכיף ואתגרי. הכי חשוב של כל מבשל צריך לתת את הנשמה שלו וגם את הלב. עכשיו אני רוצה להיות עצמאי ואני התקדמתי ואני חושב שאני עברתי שלב. מרגש היום זה שאנחנו פותחים קורס לבעלי צרכים מיוחדים שהם יבשלו במטבח, ילמדו איך לבשל, איך לחתוך, להכיר מאכלים, והדבר הגדול ביותר זה שבסוף הם יצאו עם תעודה של טבחים, שהם יוכלו לצאת, לעבוד בחוץ, במטבחים, וזה חלום, וזה ממש זכות שנתנה לי פה להיות פה בדבר המדהים הזה. הקורס התחיל היום בהצלחה אדירה, והצעירים מחכים לדבר אחד בלבד, לשיעור הבא.